היי, מה קורה חברים? כאן עמוס בעוד סרטון חדש. אל תשאלו, אין לי מצב רוח, עשיתי את הסרטון הזה 8,000 פעם. אתם לא מבינים, זה פשוט מעצבן, אי אפשר לעבוד בבית הזה. אז היום אנחנו נשחק עם מלודי, ואני קצת יחפור לכם. תירשמו לערוץ, שימו לייק, שימו סאב לפני שאני מתחיל, ואני רוצה לשאול אתכם שאלה קטנה. אם אתם תירשמו, כאילו להגיד לכם משהו, אם אתם תירשמו לי לערוץ, מחר אני הולך, כן, ביום שישי מחר, לפארק הגדול באגמים. אז מי שגר באגמים כדאי לו לבוא, כי אני עומד לשחק עם עוד חבר שלי שיש לו ערוץ יוטיוב, ועומד להיות כיף נורא. אנחנו עומדים לשחק בכל מיני דברים, אתם תוכלו להתחבא איתי, לדבר איתי, זה יהיה כיף רצח. אז סבבה? כאילו, תכננתי לעשות את זה בתוך סרטון, אבל אז אמרתי, אם מישהו גר באגמים, הוא יכול לבוא לשחק איתנו, אז תירשמו לערוץ, כי אני עומד להגיד באיזה שעה. אז תירשמו, שימו סאב, שימו לייק, קיצר, רציתי להגיד לכם שתבואו כדי ליהנות, יהיה ממש כיף. וגם, אם אתם רוצים שנעשה לייבים, אתם חייבים להירשם לערוץ. מה זה? חוק ביוטיוב, אתה לא יכול לעשות לייבים לפני ש50 אנשים, כאילו בני אדם, נרשמו אליך. אז כן, אם אתם רוצים לייבים, תירשמו לערוץ. אז היום אנחנו נשחק מלודי כמו שאני אמרתי, ואנחנו עומדים, אחרי זה אני אעשה עוד סרטון. אז כן, היום אני העליתי 3 סרטונים, את הסרטון שלה שתירשמו כדי לצפות בו, הוא יצא אחלה. אני פתחתי היום את הערוץ, אני עשיתי היום 2 סרטונים כולל זה. אז כן, עומד להיות כיף, אנחנו נהנה בערוץ הזה ביחד, ובואו נקנה לפוקאג'ט. אז כן, תרשמו לערוץ, ויהיה אחלה, כאילו, אחלה בחלה, כאילו, נהנה, תרשמו לערוץ, שימו לייק, תגובה, תכתבו GG, סבבה? סוגריים, לייק, אבל תכתבו, אל תעשו לסימן של לייק בתגובה. GG, סוגריים, לייק, סבבה? ותנו לייק. אז כן. וואו. יום עמוס. עשיתי היום בבית ספר סדר פסח. אם אתם רוצים סיפורים על בית הספר שלי, אחרי פסח, תכתבו לי בתגובות, כי באמת יש לי סיפורים מעניינים. אני יכול לספר לכם גם מעבר, למשל, למה התחפשתי בפורים. אם אתם רוצים לדעת, תרשמו לערוץ. זו הדרך היחידה. הדרך היחידה שאני באמת אעשה משהו איתכם ביוטיוב, זה אם תירשמו לערוץ. זה כאילו, זה המפתח ליוטיוב. בא אלינו לירן, שאחרי הסיבוב הזה יצטרף אלינו. אולי. הוא פה נמצא לידי, תגיד שלום, תגיד שלום. אני באמצע לערוך סרטון. הוא באמצע לערוך סרטון. יש לך חטיב בבית? תשאל את אבא שלי. כן, יש לי. שם? כן.
הוא באמצע לערוך סרטון, שכחתי להגיד לכם, תירשמו ללירן לערוץ, הוא פתח לפניי, הוא עזר לפתוח את הערוץ הזה, אם אתם נרשמים, אז תיכנסו לערוץ, תלכו לסרטון הראשון, שם כתוב את השם של היוטיוב שלו, תירשמו לו לערוץ, הוא עושה דברים כיפים, מעניינים. אז אנחנו עומדים שנייה, לא, אל תשים את הסרטון, אל תשים. להיות בתקלת עניינים. אל תשים את הסרטון. בינתיים, תגיד, דקה אתה חוזר. דקה אני חוזר. בעצם בואו איתי, אנחנו רק הולכים לשנייה. יש לנו פה במבה אותית. תודה. אז כן, בואו ניכנס לעוד סיבוב. אז בחופש פסח יהיה חופש, ואתם יודעים מה זה אומר חופש. זה אומר יותר סרטונים, אני אעשה איזה 8 סרטונים בכל יום. 8, כן. אני רוצה להתקדם ביוטיוב, יוטיוב זה דבר שחלמתי עליו. אם אתה רואה את הסרטונים שלי, תדע, ההשראה שאתה נתת לי היא עצומה. ונראה לי רוב הצופים שלך שהם יוטיוברים קיבלו את זה בזכותך. אני אומר לך, אישי. אז כן. נראה לי כל מי שצופה בי, אתם רשומים לי דני נגים, אם אתם לא מכירים אותו. אני לא יודע איך אתם יודעים מה זה יוטיוב. טוב, הפני הזאת היא חזקה. אני לא חושב שננצח הפעם. מה עוד איזה? אבל בא לי לדבר איתכם על הזמן שיהיה לנו לייבים. אני לא רוצה יותר מדי לחפור על עצמי. אני רוצה שאתם גם תגידו לי על עצמכם דברים בלייבים. לא רק אני על עצמי, כמו שבדרך כלל יוטיוברים עושים. כאילו בלי להעליב, פשוט שואלים אותם שאלות. תגידו לי דברים שאתם כאילו מרגישים שאתם רוצים לשוחח איתם, שאתם לא רוצים לשתף. פשוט יהיה לנו כיף. מה זה כיף אבל? כיף חיים, אתם מבינים. טוב, הפסדנו. תודה על הקובעים שלא ירדו לי. כן. בואו נשחק קצת ליגת הכוח, כי אתם אוהבים את זה. להסתבר. בואו נשים מהר את מלודי. יופי. אני ראשון, אתם לא שמים. זהו, אני החלטתי, אתם לא שמים את מלודי היום. מחר. טוב, אז וואו, אני עייף. באיזה משהו. אוקיי, 8:17 בטח אצלכם זה כבר העולם ומלוא עבר. אוי, לא. סבבה. אוקיי, רציתי קצת לדבר על איך אני מכיר ברול סטארס, כי לרוב זה כאילו אתם אומרים ליוטיוברים, יש דבר כזה ברול סטארס, תשחק בזה. נכון? אז לא. אני מכיר ברול סטארס, דוד שלי, אני לא אומר עכשיו שמות, כי אין לי חתימת מורשה ליוטיוב. כאילו, אין לי חתימה שכאילו הוא מאשר שאני אגיד את השם שלו. אבל הוא לימד אותי ברול סטארס, ומאז אני די נמכרתי למשחק הזה. כן, במילים הזה, נמכרתי.
פשוט התחלתי לשחק, להגיד לכם מתי אני שיחקתי ברול סטארס מגיל 4. עכשיו אני בן 11. שיחקתי כבר 7 שנים. כן, זה לא הרבה. כאילו לאלה שבאמת שיחקו המון, זה לא הרבה בכלל. כי בשבילם זה 10 ספייס. אבל אני חושב שאפשר לנצח פה עדיין עם הבובה של ג'סי או שלא. אתם יודעים מה מגניב ביוטיוב? שאתה באמת יכול לדבר. כאילו, בשבילכם אני מדבר אליכם. בשבילי, בזמן שאני נמצאת את הסרטון הזה, אני מדבר עם הטלפון שלי. אז נגמר הסרטון ותזכרו לשים סאב, לשים לייק, לשים תגובות, מה שבא לכם, ונתראה בסרטון הבא. ביי!